יש מחלוקת בדורנו על הפירוש, מה הכוונה שיעקב הכין את עצמו לדורון תפילה במלחמה עם עשיו. מי שיפתח ספר ויואל מוישה של הרבי מסטמר, יראה שהוא מפרש מה הכין את עצמו במלחמה, שאני אברח. המקור הוא ברמב"ן, הרמב"ן מביא פירוש אומר, מה זה, איך המחנה הנותר להיפתח? כי בהקותו אחד יברחו אחרים. אז אומרנו, רבי מסטמר, כשיש מלחמה, צריכים לברוח. אבל הרמב"ן אומר, בהמשך, הוא מביא דברי רש"י בשם המדרש, מה זה, הכין את עצמו למלחמה, ילחם עמו. ורש"י מביא מדרש רבה, כתוב, מה עשה? שם מתחת לבגדים כלי נשק, ולבישם בגדי לבנים בחוץ, אמר, אם הוא התחיל מלחמה, אני אלחם איתו. למה רבי מסטמר מפרש לברוח? כי זה מתאים. כתוב, בחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא אומר בפרשת בחוקותיי, שיהיה לנו פחד בלב. נברח אפילו מכל עלי נידף. אז תכונת חוץ לארץ היא תכונת פחד. אבל הרמב"ן שהיה בארץ ישראל, העדיף את דברי המדרש שנכתב בארץ, שאומר, אלחם עמו, כי בארץ אנחנו מתמלאים רוח גבורה. יש משהו בארץ ישראל, שלרדפו מכם 500, שמאה מכם לבבה ירדפו, שזה התכונה של הארץ. אז אם אתם מרגישים גבורה, תדעו לכם, זה מעביר את ארץ ישראל.